זו המנהרה שבתוכה הותרו בשבוע שעבר גופותיהם של ארבעה חטופים, שני לוק, עמית בוסקילה, יצחק גלרנטר ורון בנימין. פירים בעד זה עניין שבשגרה, אבל למצוא את הפיר זה לא עניין שבשגרה. זה הבית שממנו הוצאו בשבוע שעבר, בלילה שבין חמישי לשישי, גופותיהם של ארבעה מהחטופים. אנחנו צועדים עכשיו את הדרך שאותה עשו הלוחמים, והם הגיעו לתוך החדר הזה. אתם יכולים לראות כאן את פיר המנהרה שיורד עד לעומק של 10 מטרים, עם קומת ביניים באמצע. יש גם את הסולם שיורד את כל הדרך הזו. הוא היה מוסלק ומוסתר בשלל האמצעים שאפשר לראות כאן בחדר. הפיר הזה מכוסה, מכוסה בפח, מכוסה עם השטיחים, על פניו חדר ריק. מפקד הצוות רועי בית יעקב זיכרונו לברכה, נגיד גם אם הוא היה ממשיך לתאר את המבנה וממשיך למבנה הבא, על פניו זה היה בסדר גמור. הוא מחליט שלא, מתעכב על מה שיש פה, מזיז את השטיחים, מזיז את כל מה שאתה רואה כאן, ולמעשה מוצא את הפח הזה שמכסה את הפיר, מחליט לעשות את הקליק אחד מעבר, להזיז שטיח. יכל גם לעבור עליו, הוא לא עשה את זה. כמעט שבועיים חלפו מאז שגדוד 202 של הצנחנים חזר להילחם כאן, והסריקה במבנה הזה הייתה ממש ביומם הראשון במחנה הפליטים של ג'באליה. בשלב הזה, כשהם עוד לא יודעים מה נמצא בעומק הפיר, הגיעו למקום לוחמי יחידת יהלום. אנחנו כבר מעל חצי שנה נלחמים במנהרות. גם בח'אן יונס איתרנו מעל 30 קילומטר של מנהרות. וברגע הזה, באותו יום שלישי, שאני ספציפית הגעתי לנקודה הזאת אחרי שיתרו את הפיר, זה ממש ביום העצמאות. אני נכנסתי לתוך הבית הזה בלי לדעת שיש פה חטופים. נכנסתי למנהרה לבצע את המשימה שלי, וברגע שבישרו לי את הבשורה שהם חטופים, ארבעת החטופים, זה משהו שאתה לא יכול, שום דבר לא יכין אותך לרגע הזה. זכות ענקית. מחנה הפליטים ג'באליה, אתם יכולים להתרשם מהסמטה הצרה הזאת שבה אני צועד עכשיו, וזה בהחלט סמטה שמייצג את הרחובות כאן בתוך מחנה הפליטים. זו הצפיפות בין המבנים, וזה מה שהלוחמים שלנו צריכים להתמודד איתו כאשר הם נכנסים לכאן לג'באליה פעם נוספת. הלחימה פה היא תחת אש. אין פה בית שלא מצאנו בו מספר לפחות של 5 מטענים בבית. מטען שמכוון לכניסה, מטען שמכוון לגרם מדרגות, מטען שמכוון לחצר, מטען שמחובר ליציאה מהבית. המחבלים רשתו פה הכל. לאלמוג המגד יש לא מעט סיבות לחשוב על הבית, אבל אין לו את הזמן והפריבילגיה. משפחתו מנאות מרדכי, אחד הקיבוצים הלא מפונים שעל סף המלחמה בגבול הצפון. יש לו שם 2 ילדים, כשאת הצעירה הוא למעשה עוד לא ממש מכיר. היא בת שבועיים. יש בצוות שלו כאלו שלמעט שבועיים של הפסקה מגויסים למלואים ברציפות מאז השבעה באוקטובר. אנחנו פה נלחמים כצקג, ואני כבר בתימון מ-day one. כולל התקלויות שהיו היום. מחבלים, RPG, קלאצ'ים, משמידים אותם. מה שאתה רואה? עזה, ג'באליה, פיצוצים, מחבלים, הרבה, מטענים, אמל"ח. המפגש איתם שופך אור על מה שהוביל למבצע חילוץ גופות החטופים. מודיעין, אם היה, היה כללי למדי ולא הגיע אל הצוות בשטח. מה שאפשר את החילוץ היו הקפדנות והמקצועיות של הלוחמים, ולדאבון הלב, השניים שהובילו את הסריקות האלו לא זכו לראות את הגשמת המשימה שלמענה סיכנו את חייהם. זמן קצר אחר כך הם גם הקריבו את חייהם. זה קשה, לא שקר, זה גורם למחשבות, אבל מצד שני גם יש פה עדיין את האויב, עדיין צריך להסתכל קדימה ולהילחם. סוף, הם נהרגו למען מטרה. בהתחלה הבנתי, אכלתי על זה קצת רע, שהם נהרגו. ואז הבנתי שגל שבת הוא המ"פ שמצא את הפיר הזה בסוף. גל שבת זה בן אדם שאני אוהב באהבת נפש ואני תמיד אדבר עליו. זה בן אדם שאני מסתכל עליו ואומר כמו אני רוצה להיות. אנשים מדהימים שפשוט מביטים בנו ורוצים שנמשיך. הם כולם, כולם חלק מהמשפחה של 202. ומה שנדרש מאיתנו זה להרים אחד את השני, להישיר מבט ולהמשיך לתקוף ולהמשיך לעמוד במשימה. וכמו שאתה שומע, זה בדיוק מה שאנחנו עושים.
רב סרן גל שבת, מפקד פלוגה בן 24 מקציר, נפגע בהתקלות שהייתה כמה שעות לאחר שהוביל את הסריקות במבנה שבו נמצאה המנהרה. הוא מת מפצעיו 4 ימים לאחר מכן. סרן רואי בית יעקב בן 22 מאלי, מפקד הצוות שדבקותו חסרת הפשרות במשימה אפשרה את חשיפת המנהרה, נהרג ביחד עם עוד 4 מלוחמי הגדוד מאש כוחותינו בתקרית הכואבת שהראה מרחק כמה בתים מכאן, בזמן שבין איתור המנהרה לחילוץ גופות החטופים. אני אכן יכול להגיד לך שאני נלחם עם הלוחמים ביחד כתף אל כתף, ואם יש משהו שכל פעם מפתיע אותי, והוא גם צריך להפסיק להפתיע אותי כבר, זה החוסן הנפשי והחוסן האישי שיש להם. תושייה בלתי רגילה, תחושת שליחות בלתי רגילה, וההבנה היא שאנחנו במלחמה. יהיו אירועים לא פשוטים, אבל ממשיכים קדימה. ניכר שהם נותרו ממוקדים, אבל את קצב האירועים שהלוחמים האלו עברו בפחות משבועיים קשה להבין. כאב ואובדן לצד שמחה וגאווה, כל זה ביחד עם שגרת המלחמה השוחקת, שכוללת כעת גם את החזרה למקומות שבהם צהל כבר לחם. זה יכול אולי לייצר תסכול. גדוד 202 רחוק מלהיות מתוסכל מלתמרן, ואני אומר מפה לכל מי שצופה בזה וחש איזושהי תחושה, התמרון מביא הישגים. אני מרגיש את זה, אני רואה את זה. מישהו מאחת הפלוגות אמר לי ש... להביא לקבורה יהודי בישראל זה כמו להביא אותו חי. אז יש כאלה שמאמינים, יש כאלה שפחות. אני מאמין מאוד במה שאנחנו עושים. ואם הצלחנו, אם גדוד 202 ויחידת יעלום ואוגדת 98 וצהל, הצלחנו להביא נחת ולסיים את הסיוט הזה של משפחות שכבר 8 חודשים לא יודעות איפה הקרובים שלהם נמצאים, אז אין גאה ממני.